שלום וברוכים השבים להסכת שלנו, נפגשים בעשרת. ואנחנו בפרשת וילך ומתכוננים לקראת היום הקדוש, יום כיפור. שלום לרב שלום שוורץ. שלום יקיר. כשאני התכוננתי ליום כיפור ברוב שנותיי, עיקר הדגש היה עבודה אישית על חזר בתשובה, קבלת החלטות טובות, השנה הבאה. חרטה, בקשת סליחה, אבל לא שמתי לב, וכמו שראינו גם שבוע שעבר בראש שנה, פשוט לא שמנו לב. יום כיפור היסטורית מחובר לגמרי להר סיני. יום כיפור היה היום שבו הקדוש ברוך הוא סלח לנו באופן סופי, נקרא לזה, על חטא העגל, ומשה רבנו יורד למטה עם לוחות שניים. ושוב פעם, אנחנו חוזרים לעשות את הדיברות. אני צודק, הרב שלום. צודק לגמרי. לפני שלושת אלפים שלוש מאות ושלושים וארבע שנים, היום ההוא, יום כיפור, קיבל מעמד מאוד מאוד מיוחד, לא רק להיסטוריה של עם ישראל, אבל להמשך כל העולם כולו, כי המושג הזה של שיחה ומחילה, זה תנאי מקדים של קיום העולם. והקדוש ברוך הוא נתן לנו יום מיועד לסליחה, מחילה וכפרה. זו הזדמנות מעל מעבר ממה שאנחנו יכולים לתאר לעצמנו. ממתי? מאז שקיבלנו את השיחה ומחילה מהשם לחדש את בריתנו, לחדש את עצמנו על ידי קבלת לוחות השניים שבתוכם עשרת הדיברות. מה שמדהים הוא כאן, שלא רק שהקדוש ברוך הוא סלח לנו, אלא החזיר אותנו לאותו מקום שהיינו לפני החטא. עם ישראל נלחם וחוזר בתשובה שלמה. בתהליך ארוך כדי שאנחנו נקבל חזרת הלוחות שנשברו בי"ז בתמוז. זה אותו דבר הלוחות האלה? באמת חזרנו לאותו מקום? אז יש דברי חז"ל שאומרים במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים לחולים לעמוד. מה זה אומר? כמו שאנחנו יודעים שיש פה תהליך של תשובה, שזה הופך את מה שקרה למה שיותר טוב. יש כמה דאגות בזה, כמו שכתוב, אם אנחנו חוזרים בתשובה מיראה. זאת אומרת, אני לא מרגיש מוטיבציה מבפנים, מה שנקרא תשובה מאהבה, או שזה יראת העונש, או שזה יראת התוצאות, איזושהי יראה. יראה היא מוטיבציה נכונה ולפעמים מאוד מאוד נצרכת, לנווט את החיים שלי לא לתוך דברים רעים, וזה הופך זדונות להיות שגגות. מה זה שקגות? אם הייתי מודע למה שאני באמת עושה, לא הייתי עושה את זה. זה הופך את מה שעשיתי מזדון לשקגה, וזו דרגה מאוד גבוהה גם. אבל יש דרגה יותר גבוהה, שנקרא תשובה מאהבה, שאני לא רק מתחרט על מה שעשיתי, אלא אני כל כך רוצה להתחבר לשם, רוצה להתחבר לעצמי, רוצה להתחבר לאנשים שחטאתי עליהם, ואני משתמש בה. החטא הזה כדי לגדול יותר, על ידי השאיפה והשתוקקות לחזור למה שיותר גבוהה. וזה נקרא תשובה מאהבה, שחז"ל אומרים שזה יכול להפוך את החטא לזכות, כי על ידי מה שעשיתי אני מתקרב יותר לבן אדם, לאשתי, להשם, לעצמי, כל התהליך של התשובה זה יותר עמוק. על ידי אהבה והשתוקקות, לתקן, וזה מה שקרה אז. אז עם ישראל, אנחנו הרגשנו את הריחוק מהשם, ולא יכולנו לסבול את זה. זה נקרא תשובה, אני רוצה לא רק לתקן מה שעשיתי, אלא על ידי מה שחטאתי, להתקרב יותר אליך. וזה כוח כל כך חשוב לנו, לדעת שזה אפשרי. לדעת שזה המציאות שאנחנו נמצאים, שזה עולם של תשובה. וזה הכוח של יום כיפור, ממש. תשובה מאהבה. לפי מה שאתה אומר, הרב, אז יוצא שאם אני משווה בין לוחות ראשונים ללוחות שניים, באופן ראשוני הייתי אומר שלוחות ראשונים הם הלוחות הגבוהים יותר, האלוהים יותר, כי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יצר אותם ונתן אותם למשה, כתוב כבר באש, אבל לוחות שניים משה רבנו זה שיוצר את הלוחות. לכאורה זה לא נראה יותר גבוה מלוחות ראשונים, אבל אתה אומר שצדיקים גמורים לא עומדים במקום הזה. כלומר, עם ישראל מגיע לדרגה יותר גבוהה. במה לוחות שניים יותר גבוהים מלוחות ראשונים? אז הפסוק אומר שהשם אמר למשה, פסול לך את הלוחות השניים. אז הוא נותן לו פיקודה, ציווי, שהוא צריך לפסול אותם. על ידי הלוחות השניים, אנחנו בונים את הכלי לקבל את הדיברות. לפי המדרש, המילים, האותיות של הלוחות הראשונים, הרגע שמשה שבר את הלוחות, האותיות פורחות באוויר. זה לא פגע בתוכן של עשרת הדברים. מה שהשם אמר לנו נשאר. אלא מה? אנחנו צריכים לבנות את הכליק כדי לקבל את זה. אז היה בשבועות מתן תורה, אבל קבלת התורה... שקיבלנו על ידי ההשקעה שלנו, לבנות את הכלי של הלוחות השניים, שזה לבנות את עצמנו גם, עם מידות שלנו, עם התשובה של ההשתוקקות שלנו, כל מה שנוכל כדי שלא חס וחלילה יהיה צורך עוד פעם לשבור את הלוחות כדי לעשות תשובה עוד פעם כעם, אלא אנחנו בנינו את הכלי, והכלי יכול להחזיק, הרגע שאנחנו מחזיקים את זה, בתוכנו, אז זה נשאר הרבה יותר. כמו שכל דבר, אתה מקבל מתנה, בסדר, קיבלתי מתנה של תורה. התגלות של השם אלינו, וואי, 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 איזה השראה. אבל כדי לשמור את זה, כדי להמשיך את זה, כדי שזה יהיה בתוכי, הפנמה בתוכי, וזה שלי, ממש שלי, אני צריך לקבל את זה. וכוח הקבלה נמצאת בתוך הלוחות השניים. על ידי ההשתדלות שלנו, על ידי ההשקעה שלנו. אז אני מבין ממה שאתה אומר, שבלוחות שניים, לפחות אז, היה בנוי על העבודה שלנו. וזה, בלי עבודה שלנו, זה אולי יפה ומאיר וטוב, אבל זה נשאר למעלה, וזה לא יכולנו לקבל. רק על ידי זה שאנחנו נשקיע נקבל אותם. אבל איך אחר כך זה בא לידי ביטוי במשך ההיסטוריה? מה העבודה שלנו בעניין הזה באמת? שאלה מצוינת, כי אנחנו חיים דווקא בתהליך ההוא. כמו שהרב קוק מסביר שיש uh, מה שנקרא תשובה פתאומית משהו קורה לנו או שאנחנו אפילו בחרנו אבל זה דבר פתאומי ואנחנו נמצאים בעולם אחר המודעות שלנו עלתה לדרגה שאנחנו רואים את העולם מפרספקטיבה אחרת ממודעות אחרת לגמרי ויש תשובה הדרגתית שזה באמת העבודה היום יום, לתקן את המידות ולסלוח לעצמנו, לסלוח לאנשים אחרים, לעבוד יום יום על שיפור החיים. ושניהם צריכים, אנחנו צריכים גם את הלוחות הראשונים, לכן גם הלוחות הראשונים, אפילו אחרי שנשברו, עדיין נמצאים בתוך ארון הברית, ליד הלוחות השניים. שברי הלוחות, הייתי אומר, למה צריכים לזכור את זה? זה ממש זיכרון של חטא. הייתי אומר בואו נכסה את זה, לא, לא לזכור את זה. אבל לפי חז"ל, השברי הלוחות נמצאים ממש בתוך הארון הברית, ליד הלוחות השניים. השניהם ביחד. הלוחות השניים מצד אחד מראה לנו שתשובה אפשרית, תמיד. ויש פה תהליך של תשובה. הלוחות הראשונים שהיו כל כך בדרגה גבוהה לפי חז"ל, הלוחות עצמם היו מעשה אלוקים. אז היה ניסי כזה. היה אפשר לראות את כל תרי"ג מצוות, כל כולה, רק להסתכל על הלוחות האלה. הלוחות השניים לא היו ככה. אלא מה? המפרשים מסבירים, לפי חז"ל, שזה אפשרי לגלות את התרי"ג מצוות על ידי השקעה בלימוד, 13 לימודות שהתורה נדרשת בהן, לגלות וללמוד ולדרוש בתוך הלוחות השניים, כל מה שנמצא שם, שזה כל כולה. אז יש פה תהליכים שונים מצד אחד, אבל כל אחד אנחנו צריכים. אנחנו צריכים את ההשראה הזאת של הלוחות הראשונים. צריכים לדעת שיש התגלות ישירה שקיבלנו, כמו שבעל שם טוב אומר, שכל יום ויום שכתוב במשנה, שבת קול יוצאת מהחורב, אז הוא אומר, שכל הראות תשובה, אנחנו מקבלים את הבת קול ההוא. שהשם רוצה שנשוב אליו, וזה השראה מלמעלה. מצד שני, הרגע שמקבלים את זה, אנחנו הולכים להגיד, מי אמר את זה? <laughs> איזה בת קול <כל> זה היה? ולשכוח מזה, וללכת, יש לי עבודה לעשות, מה, אני צריך לשמוע לכל בת קול? כן, בת קול כזה, שהראו תשובה, זאת אומרת, אני רוצה להשתפר את החיים שלי. צריכים להקשיב לזה ולהשקיע, לתרגם את זה למעשים. לעשות מעשים טובים, לעשות חסד, לעשות מצוות, כל דברים האלה זה תרגום של ההשראה על ידי הלוחות הראשונים, על ידי מה שאנחנו מקבלים, על ידי הכוח של קיום התורה וקיום העשרת דיברות ללוחות השניים. מפתיע אותי כל שנה מחדש איך דווקא ביום הזה, שהוא לא יום קל ביהדות, זה לא יהיה החג הכי כיפי, דווקא בו אנחנו רואים ש... רוב, רוב, רובו של עם ישראל באיזשהו דרך מחובר ליום הזה. מי בבית הכנסת, מי בבית כנסת רק בהתחלה ובסוף, מי בלבוא לשמוע שופר, מי... מי רק לצום בבית, אבל כולנו שותפים ליום המיוחד הזה, כנראה שהם מרגישים שיש בו משהו שאי אפשר להסביר אותו במילים. אולי בכל זאת תוכל להסביר אותו במילים? <laughs> <laughs> לא, זה מיום מילים, זה ברור. לפעמים כשרוצים להסביר משהו מעל מילים, צריכים לספר סיפור. אני אתחיל עם סיפור שאהבתי, כי זה מכניס אותי לתוך הכוח של היום מצד אחד, והקושי מצד שני. היה איש שטילפן ל... לרב שלו באמצע הלילה, רב, כן, מה? אני צריך לדבר איתך. אוקיי, בסדר, תבוא לבית שלי. אז הוא נכנס לבית שלו, כן, רב, אני צריך להתעבודות על משהו. בסדר, טוב, אני לא כומר, אבל כן, איך אני יכול לעזור? אז הוא אומר לו, רב, לא עשיתי מים אחרונים. מים אחרונים זה המים שעושים לפני שמברכים ברכת המזון. אז הרב אומר לו, אוקיי, באמצע הלילה רצית להגיד לי את זה, בסדר, אז פעם הבאה תעשה. אז הוא אומר, תודה. הוא מתחיל לצאת מהבית של הרב, הוא עוצר בדלת, הוא מסתכל על הרב, הייתה סיבה למה לא עשיתי מים אחרונים. כן, מה זה היה? כי לא בירכתי ברכת המזון. ברכת המזון זה כבר מצווה דאורייתא, כן, תודה ששיתפת, ופעם הבאה תעשה ברכת המזון. תודה רב. הוא מתחיל לצאת, הוא עוצר בפתח, והוא אומר, רבי, הייתה סיבה למה לא בירכתי את ברכת המזון, כן, מה זה היה? האוכל לא היה כשר. אכל לא היה כשר? אוקיי, זה יותר רציני, מה, עכשיו אתה רוצה לחזור בתשובה על זה? בסדר. זה דבר חמור. תודה ששיתפת, ובעזרת השם, תעמוד בניסיון. הוא מתחיל לצאת, תסתובב עוד פעם, הוא אומר, רבי, היה סיבה שלא לא אכלתי כשר. כן, זה מה זה היה? כל המסעדות הכשרות היו סגורות ביום ההוא. כן, למה? זה היה יום כיפור. <laughs> וזה סיפור מעניין וסיפור בשבילי שמדבר אליי גם. אני רוצה להכיר את מה שאני רוצה לשנות. אבל להיות כנה מספיק, לראות מה הסיבה העיקרית, מה העומק של הדבר, זה לוקח כמה, כמה שלבים. לגלות את זה. צריכים להסתכל בפנים, ממש בפנים, כדי לגלות מה השורש של הדברים שאנחנו רוצים לשנות, להתוודות עליהם. ביום כיפור זה יום שכוח של כוח, של וידוי, שמשנה אותנו. כי אנחנו עומדים לפני השם, להתוודות בכנות מלאה. להתוודות בכנות מלאה זה מעשה מפכני. זה אומץ לב לעשות את זה? זה לוקח הרבה הרבה הסתכלות פנימה. לגלות את השורש של החטא שעשינו ולדבר על זה עם השם. אז זה הופך אותנו, זה ממש יכול לשנות משהו בפנים. יש פה כוח של צלם אלוקים בתוכנו, הרגע שאנחנו מדברים מהמקום הזה, אנחנו יכולים לשנות, לעשות תשובה על זה, להתקדם בחיים, להפוך את מה שהיה לדבר נקי. והכוח הזה של סליחה ומחילה, לוקח אותנו גם לעניין שאנחנו מבקשים סליחה ומחילה מהשם עם דבר שבין ארם לחברו צריכים קודם כל לבקש סליחה ומחילה מהם. אסור לנו לבוא להשם בלי שהשתדלנו, ממש השתדלנו, לבקש סליחה ומחילה מאלו שחטאנו עליהם. ואני אומר נוסף לזה, כדי לבקש סליחה ומחילה מאחרים, גם צריכים לסלוח לעצמנו. איך זה עובד? אני שעשיתי את העבירה הזאת, אני חטאתי כלפי נשמתי. אז אני צריך לבקש סליחה מנשמתי על זה, כדי להגיע למצב שאני, כשאני עכשיו בא למישהו אחר, אני לא בא להגן על עצמי, להצדיק את עצמי. אני כבר עשיתי את התשובה הפנימית הזאת כדי לבוא ממקום נקי, כבר מחל את החלק ההוא שחטא, ואני לא ממשיך את המודעות ה... מוטעית הזאת, שהייתי בתוכו, שאני אסיף את החטא הזה. קיצורים עבודה פנימית כדי לתקן את זה מבפנים. בשבוע שעבר הזכרנו את הדעה שמשווה בין עשרת ימי תשובה לעשרת הדיברות, ושוחחנו על כך ששני הימים של ראש השנה הם כנגד שני הדיברות האחרונות. לפי החשבון הזה יוצא שיום כיפור הוא כנגד לא תחמוד. אנחנו מכירים את דברי הגר"א, שלא תחמוד, זה כולל את כל הדיברות ובעצם כולל את כל התורה כולה. אבל מה לאור המיוחד של יום כיפור ודווקא להתעסק עם לא תחמוד? איך זה מאיר לנו את עולם התשובה שלנו והסליחה ביום כיפור? שאלה מאוד מאוד מעניינת. אני לא יודע שאני יכול להסביר את זה במילים, אבל תובנה ששמעתי השבוע מדוקטור צבר. דווקא שהקים ארגון לעזור לאנשים לעבור את החודשים האחרונים שלהם לפני מיטתם, בבית שלהם, עם המשפחה שלהם סביבם. הוא עוזר למשפחות שרוצות ממש להיות ביחד עם הקרוב שלהם לקראת מיטתם. הוא אומר שאחרי ה-40 אלף מקרים כאלה, יכול לשתף משהו שמדברים על זה מה אנשים... בימים האחרונים שלהם, על מה הם מתחרטים. הרבה בני אדם אומרים שהשקעתי יותר מדי זמן בעבודה שלי, בקריירה שלי, הייתי צריך להיות יותר עם משפחתי, עם חברים שלי. אבל הוא מוסיף בסוף תשובה מעניינת שקשור למה ששאלת. הוא אומר שהרבה אנשים אומרים שהם מתחרטים על זה שלא חיו את החיים שלהם. חיו כביכול חיים של אחרים. בציפיות של אחרים, בחרו קריירה שאנשים ציפו ממנו לעשות את זה. באמונות של אחרים, שלא שאלו את עצמם מה אני מאמין, חוץ ממה שקיבלתי מאחרים כאמונות, כהנחות, כדרך חיים. והוא אמר שזה מה שבהתחרטים הם לא מצאו את הדרך הייחודי שלהם בחיים. וזה בעצם הערך ליבה של לא תחמוד. ביום כיפור אני יושב מול הקדוש ברוך הוא. קצת אחרת ממה של ראש השנה, הכוח של ראש השנה זה הכוח של הציבור. ביום כיפור גם כלול ודאי הכוח של הציבור, אבל יש עניין של הדגש על מי אני. אני יכול להתוודות באופן אישי על הדברים שאני רוצה לתקן, ואני צריך לדעת שזה בא מאיזה מקום ייחודי בתוכי. לא תחמוד אומר שהשם ברא אותי. ושליחותי ותפקידי בעולם מיוחד בשבילי להתחבר למי אני ולשוב לעצמי, לשוב לעמי ולשוב לתפקידי ושליחותי על ידי זה שאני יודע שיש לי את הכוח הזה הייחודי להיות מי אני ויום כיפור הוא היום לעשות את זה פרשתנו משה רבנו אומר אני 120 שנה הולך למות. מה בן אדם עושה לפני שהוא הולך למות? משה רבנו מדריך אותנו הרבה דברים, וכל הספר דברים מה צריכים לעשות לפני שתמות, אבל אחד מהם זה שהוא נותן את התפקיד הזה של מנהיגות ליהושע. יהושע לוקח לא את המנהיגות שלו בפרשתנו, כי משה רבנו מקבל על עצמו, זה לא שלי, זה לא אני, זה אותך יהושע, חזק ואמץ. עכשיו הוא, הוא, הוא מראה לנו, אפילו בסוף החיים הגדולים שלו, של משה רבנו, יש דברים שלא זכיתי, לא זכיתי לכלנס לארץ, אבל זה לא שלי, זה שלך, יהושע תיקח את זה. אז זה חלק מלא תחמוד, כמו שחז"ל אומרים, זה ואהבת רעיך כמוך, אני אשם. הרגע שאני יכול לאהוב את עצמי, אהבת רעיך כמוך, ואני אוהב אותך. בסוף הפסוק, אני אשם. על ידי הכוח של נוכחות בשם, בתוך המערכת היחסים שלנו, זה נותן לנו את הכוח של יום כיפור, כי סליחה ומחילה הוא שובר את כל המחיצות ביני ובין עצמי, ביני ובין אחרים, וביני ובין השם. אז מה נאחל לך, הרב, ליום הכיפור הזה? אני מברך אותי ואת כולנו לקיים את תפקידנו, שליחותנו, על ידי חיבוק של הלוחות השניים שפסלנו אותם, על ידי משה רבנו. ולהמשיך על ידי הכוח של תשובה, לשמוח במתנה הנפלאה הזאת שנקרא עשרת הדיברות בחיינו, לחיות עם זה בשמחה, באהבה, בתשובה שלמה. אמן. שבת שלום וגמר חתימה טובה, הרב שלום שבנץ. גמר חתימה טובה לכל עם ישראל.